שכבר קורה דבר שמרגיז. אדם שזרק משפט שמאוד מקומם, והוא מרגיש צורך להתפרץ ולכעוס ולצעוק ולצרוח ולהשתולל. מה יעשה באותה שעה כדי להתגבר על מידת הכעס? יש עצה נפלאה, ראיתי אותה בספרי מוסר. כשאדם יתבונן, מעין מה שאמר דוד המלך על שמעי בן גרה. כתוב שכשדוד ברח מירושלים, כשאבשלום בנו רצה להרוג אותו, בדרך שמעי בן גרה יצא כנגדו, והיה זורק עליו אבנים, ומדבר כנגדו דברים קשים ומקלל. אז אותם שליוו את דוד המלך, הרי הוא כבר מלך, רק בנו מרד, אז הוא בורח מירושלים. אותם שליוו אותו, רצו לפגוע בו בשמעי בן גרה, לטפל בו כראוי. אמר להם דוד, הניחו לו ויקלל. למה? כי השם אמר לו שיקלל. מה פירוש שהשם אמר לו שיקלל? וכי השם מלמד אנשים לקלל? אלא דוד המלך התכוון לומר, אם אני סובל, זה אומר שיש לי מה לתקן. כלומר, הייסורים האלה באים לטובתי. זה שהוא מקלל, זה חשבון שלו עם הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך להתערב בזה. אבל אני יודע שאם אני סובל כעת, הסבל הזה הוא לטובתי. כשם שכשאדם מוכה על ידי מקל, נניח שראובן תופס מקל ומכה את שמעון. האם שמעון יכעס על המקל? הוא לא יכעס על המקל, נכון? כי הוא יודע שיש כאן את ראובן שמחזיק את המקל. כך כשאדם מסתכל בצורה נכונה על החיים, הוא יודע כל הייסורים, כל הצרות, אם זה בעיות של בריאות, של פרנסה, אם זה סבל מסוים, כל זה זה מקל בידיו של הקדוש ברוך הוא. אז גם אם אותו אדם העליב אותי, פגע בי, הציק לי, אבל הוא מקל בידיים של הקדוש ברוך הוא, אני צריך לעשות את החשבון נפש, מה אני צריך לעשות כדי לא לסבול יותר. ודאי שאין הכוונה שאדם צריך להיות כאסקופה הנדרסת, שכולם רומסים אותו ואומר הכל משמיים ונותן להם שירמסו אותו. ודאי שלא לזה הכוונה, הרי חז"ל לימדו אותנו, הבא להורגך, השכם להורגו. לא כמו שיש דתות שאומרות, אם מישהו מכניס לך סתירה ללחי הימנית, תושיט לו גם את הלחי השמאלית. זה לא כך, אלא אתה צריך להגן על עצמך, לשמור על עצמך, אבל הכוונה לאחר שהדבר קרה. ואין מה לעשות כעת כדי לתקן. יש לך אפשרות רק לכעוס, להכות, לצרוח, להשתולל, להרביץ, או להירגע ולומר מה שהיה היה. הרי לתקן אין בידך, אם היה בידך לתקן, תתקן. אבל איך להתייחס על מה שהיה? האם לכעוס ולצעוק? ההדרכה שדוד המלך מלמד אותנו, שכשאדם יודע שיש כאן מקל בידי הקדוש ברוך הוא, אז הוא עושה חשבון נפש מה אני צריך לתקן. מה הקדוש ברוך הוא רצה ממני? כי באמת התכלית של האיסורים שאדם מקבל אותם, יש אחת משתי סיבות שאדם מקבל איסורים. כך הסבירו חכמי הסוד. או כדי לנקות את האדם על עבירות שיש לו, זה יכול להיות מגלגול זה, יכול להיות גלגולים אחרים, אבל זה נועד לנקות את האדם, לזכך אותו, או שזה נועד לרומם את האדם לגבהים רוחניים, להסתכלות גבוהה, ברמה שלפני כן הוא לא היה מסתכל בצורה כזו. כי באמת רואים לא פעם שהאדם זורם במרוצת ההרגל. כל זמן שהכל בסדר, הוא לא זוכר שיש בורא לעולם, הוא לא זוכר שהוא צריך לתקן את המידות שלו, לעבוד על עצמו, הכל בסדר. ברגע שהוא חוטף סתירה, בפרט אם מצטרפת לזה עוד סתירה, ועוד מכה מכאן, הוא פתאום שואל, רגע, מה קורה כאן? מה אלוקים רוצה ממני? זה מה שאלוקים רוצה ממך, שתתעורר. כלומר, לפעמים האיסורים באים על האדם לרומם. הרמב"ם מסביר את הפסוק בתורה, והיה אם תלכו עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. כך נאמר בתורה. מה פירוש אם תלכו עמי בקרי? מסביר הרמב"ם שאם כשאדם מקבל איסורים, הוא אומר, זה מקרה. לא קורה שמישהו יציק לי, לא קורה שאני מפסיד כסף, לא קורה שיש לי קשיים בזוגיות, לא קורה שיש קשיים... כל מיני עניינים, קורה. יש בעולם הרבה מקרים כאלה. והוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו מתוך המציאות. אם היינו בדרגה של נביאים, בדרגת קדושה כזו גבוהה, אז האלוקים יכל לדבר איתנו כמו עם משה רבנו וכמו עם ירמיה וישעיה, שומעים את האלוקים מדבר. אבל מכיוון שאנחנו לא ברמה כזו, אז האלוקים מדבר עם האדם באיתותים מתוך המציאות. אומר הרמב"ם, אם האדם אומר שזה מקרה ועוד מקרה, אם תלכו עמי בקרי, אומר הקדוש ברוך הוא, והלכתי עמכם בחמת קרי. אני אצטרך לעבות את הרמזים, להקשות יותר, עד שהאדם יגיד, רגע, משהו קורה כאן, מישהו רודף אחריי, זה לא טבעי, זה לא הגיוני. מה אלוקים רוצה ממני? ואז האדם מתרומם להסתכלות גבוהה על החיים, מעלה את הרמה הרוחנית שלו, ונמצא שתכלית האיסורים לרומם את האדם, ואז הוא גם מודה לאלוקים על אותם איסורים, כי הוא יודע שבלי זה לא הייתי מגיע לרמה הזו. זוהי דרגה גבוהה שהיא בהישג יד של כל אדם ואדם.
כשמסתכלים על האיסורים בצורה כזו, קל יותר לאדם להתמודד עם קשיים שאנשים מציקים לו, עם בעיות מהסביבה, הוא גם לא כועס על אחרים, הוא לא שומר טינה. אחת המצוות שהרמח"ל מתבטא על אותה מצווה, שזוהי מצווה שהיא כמעט מתאימה למלאכי השרת. אבל זה כמעט, זה מתאים גם לבני אדם, אבל היא מאוד גבוהה. על איזו מצווה כותב הרמח"ל את המילים האלה? כתוב בתורה, לא תיקום ולא תיטור. לא לקום זה יותר קל. שאדם לא ינקום באחרים זה יותר קל. אבל גם לא לנטור זה מאוד קשה. מה פירוש לא תיקום? בא השכן, ביקש ממך מסור. ואתה יודע, שבוע שעבר או לפני חודש ביקשתי ממנו פטיש והוא לא רצה להשאיל לי. מה פתאום שאני אשאיל לו כעת? ואז אתה אומר לו, תשמע, אתה לא יודע לתת לי, אני גם לא אתן לך. זה נקרא נקמה. אומרת התורה, לא תיקום. אל תתנקם. הוא לא נתן, זו בעיה שלו. אתה כן תהיה אדם אדיב וטוב ותיתן. מה פירוש לא לנטור? אפילו אל תשמור לו את זה בלב. זוהי דרגה גבוהה. אפילו אל תשמור לו את זה בלב. הוא בא ומבקש ממך, אל תאמר לו, תראה, אני לא כמוך. אתה לא נתת, אבל אני כן נותן. איך האדם מרגיש באותה שעה צורך לומר את זה לשני? תראה כמה אני כן בסדר אפילו שאתה לא בסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אל תנטור. במבט שטחי המצווה הזו נראית לטובת מי היא נועדה? לטובת השכן. מי שמעמיק בדברים רואה שזה לא נכון. לטובת האדם. כי אדם שנותר זה אדם שאכול מבפנים. הוא תמיד שומר בתוכו כאבים וטינה וכעסים, וזה הולך ומצטבר עם השנים, עד שבשלב מסוים הוא קורס, זה מתפוצץ. אבל כשאדם מאמץ לעצמו את המצווה של התורה שלא לנטור, אז נכון שלא קונים את זה בשניות, אבל הוא מרגיל את עצמו. באופן טבעי, הוא מרגיש את הצורך לשמור לזולת ולכעוס עליו ולהראות לו את הכעסים שלו, אבל הוא אומר לעצמו, אני לא אעשה את זה. אני לא אשמור לו. והוא מתחנך בזה. אדם כזה מגיע לרמה כזו, שגם כאשר אדם מסוים לא נתן לו את מה שהוא ביקש, הוא לא שומר את זה בליבו. זה מיד נמחק אצלו מהראש. זה בעיה שלו. אדם כזה הוא תמיד מלא שמחה, תמיד מלא טוב לב, הוא לא כאוב, הוא לא אכול. יש טיפוסים כאלה שזוכרים שנים את כל הצרות שעשו להם. האנשים האלה הם הכי אומללים. הם יודעים את כל החסרונות של כל השכנים והשכנות, ואת כל הבעיות של כל אלה שבעבודה, ויודעים להגדיר כל אחד עד כמה הוא מפלצתי וכמה הוא לא בסדר. אדם שמסתכל על הסביבה ברוע, הוא הופך להיות רע. אדם שמסתכל על הסביבה באור חיובי, שהכל טוב והכל נפלא והכל מצוין,